צהריים טובים לכולם. נראה לי שאנחנו נתחיל, אני כאילו חיכיתי שמישהו ייתן לי איזה סימן, אבל אני יכולה פשוט להתחיל. שמי איה בן עמוס מקרן אברהם, שזו... אוקיי. שמי איה בן עמוס מקרן אברהם, שזו עמותה שעוסקת בקידום שילוב ושוויון בין יהודים וערבים, אזרחי ישראל, ובעצם הפאנל שלנו, זה האחרון, עוסק בסוגיה שכבר עלתה פה כמה פעמים לאורך היום, והיא הסוגיה היהודית-ערבית, והאפשרות לשיתוף פעולה יהודי-ערבי במחאה חברתית, במחאה בכלל. אנחנו קצת הדלדלנו בקהל מאז המושב הקודם, אז גם מי שרוצה יכול להתקדם קדימה, אם אתם רוצים, אתם לא חייבים, ככה שנראה אתכם יותר טוב. ובכל מקרה, אנחנו שמחים עם כל מי שנמצא. אז אני חושבת, אני אגיד כמה משפטים לפתיחה, ואז יש לנו וידאו קצר להתחלה, ואז נעבור לדוברים והדוברות בפאנל שלנו. אני חושבת, המחאה החברתית של 2011 היא נקודת המוצא של הדיון הזה, אבל הדיון, המטרה שלו היא לא לנתח את מה כן קרה או לא קרה בהקשר היהודי-ערבי במחאה של 2011, אלא באמת להסתכל באיזשהו, מכל מיני זוויות על השאלה של מחאה חברתית יהודית-ערבית, ועל שאלות שנגזרות ממנה שאני אציג עוד מעט. אני חושבת שהמחאה של 2011 ניסתה בהחלט להיות מחאה מכלילה. אני לא בטוחה שהיא הייתה מוכנה כתנועה לעשות את כל מה שצריך בהקשר היהודי-ערבי כדי שזה יתממש. אבל הכוונות בהחלט היו כוונות טובות, ואנחנו בזמנו בקרן אברהם עשינו הרבה מאוד מאמצים בלנסות לייצר חיבורים יהודים-ערבים בתוך המחאה, לא תמיד בהצלחה. אני חושבת שנתוני הסקרים, הציג פה גם אלון שוורץ מתנועת שחרית סקר, ואנחנו גם עשינו סקר מיד אחרי המחאה, יש פה כזאת חוברת של הסקרים, מי שרוצה אחר כך יכול לקבל עותק, שהראו שהייתה תמיכה מאוד מאוד גדולה בציבור הערבי במחאה כקונספט. ברמת ההשתתפות הפעילה, נכון שההשתתפות הייתה פחות מאשר בציבור היהודי, אבל היו מעלי מחאה גם בערים ערביות, גם בטייבה וגם בקלנסווה ובסכנין, ובמג'דל כרום ובאקל גרבייה, היו לא מעט מעלים, היו גם דוברים ערבים שהשתתפו בעצרות הכלליות, בוא נקרא הן, בתל אביב, בירושלים, והיו גם מקומות במיוחד בערים מעורבות, שבהם הייתה מחאה משותפת יהודית-ערבית של ממש. ואני חושבת שצריך לזכור שכל הדבר הזה לא בא בוואקום, אלא התרחש על רקע של קונטקסט פוליטי מסוים, של תחושות של ניכור בציבור הערבי כלפי המערכת הפוליטית. תמיד יש חששות מהאפשרות של מחאה משותפת שבסוף תוליד פתרונות ליהודים בלבד, ובטח כשמדובר במחאה שעוסקת בסוגיות שהן אמנם משותפות מבחינת הנושא, זאת אומרת, יש מצוקת דיור ויש מצוקה בתחום תעסוקה ויש מצוקה בתחום החינוך, גם בחברה הערבית וגם בחברה היהודית, אבל השורשים של המצוקות האלה הם מאוד מאוד שונים, הפתרונות שהן מצריכות הן פתרונות שונים, ובהקשר הזה אולי הדיור שממנו זה התחיל מהאוהלים ברוטשילד, הסוגיה של הדיור היא אולי סוגיה קלאסית כדי להבהיר את זה, כי הרי הסוגיה של הקרקעות היא סוגיה מאוד מאוד רגישה ביחסי המיעוט והמדינה, וסוגיה מאוד לאומית, מאוד לא אזרחית כלל חברתית, וזה משהו שהוא היה מאוד מאוד בולט מבחינת הבעיות הן משותפות, אבל השורשים לאו דווקא, וגם זה מקשה על מחאה משותפת. אז אני רוצה רגע לומר עוד משפט אחד לפני שנראה את הוידאו, גם ברור שהציבור היהודי בהקשר הזה הוא לא מקשה אחת, והמתחים בתוך הציבור היהודי נידונו פה בשני המושבים הקודמים, גם הציבור הערבי בהקשר הזה הוא בוודאי לא מקשה אחת. אני רוצה רגע להתייחס לשני ציטוטים ממש מהימים הראשונים של המחאה. העיתונאי זוהר אנדריאוס פרסם מאמר בעיתון הארץ שבו אמר, אינני מזדהה עם המחאה כי היא חשפה את החברה הישראלית במערומיה. אין שום שותפות או תיאום בין יהודים לערבים, לערבים הפלסטינים החיים במדינה הזאת. אנחנו נאבקים בעקשנות נגד מדיניות הריסת הבתים, והם נאבקים למען שכר הדירה. זה צד אחד של המטבע. ובצד השני, דוקטור זוהר טיבי, שהוא מהוועדה העממית לאדמות ומגורים בטייבה, זאת אומרת, גם אדם שעוסק בנושא של אדמות ובנייה ובתים, שנאם בהפגנה שהתקיימה בתל אביב באמצע אוגוסט, ואמר, המסר של האוכלוסייה הערבית ברור כשמש ואינו משתמע לשתי פנים. אנחנו תומכים במחאה החברתית, מזדהים איתה ורוצים להיות שותפים ולהשפיע בקביעת סדר העדיפויות החדש שמתגבש.
זה ממש בקצרה הציטוטים, אבל ברור שלא פה ולא פה יש מקשה אחת, ויש מגוון של שאלות שנרצה להצליח לגעת בהם, הדוברים ודוברות של הפאנל הזה ירצו לגעת בהם, שאנחנו מיד נגיע אליהם, אבל קודם יש לנו המחשה מחיפה, שבאמת זה אחד המקומות שבהם אפשר לומר שהייתה מחאה באמת משותפת ליהודים וערבים בתקופת המחאה החברתית. אנחנו כן מחזיקים את המעלים ברוטשילד, בחיפה, בצפון, בדרום, בשרון, בכל המעלים אנחנו איתם. יחד עם זאת, לנו יש מעלים, ויש לנו מעל של ואדי נסנש, שהוא מטפל יותר בבעיות שלנו. חשוב מאוד שסוף סוף הערבים ויהודים שעשו הפגנה ביחד, שידעו קיום סוף סוף, והממשלה שתתעורר, שיורידו, יפחיתו את הדלק, את האוכל, את הקוטג', את הכי חשוב הדלק. הדלק הוא הורס את המדינה, 7.5 שקל יותר מלונדון ומתור מארצות הברית, זה הרס אותנו כבר. ואנחנו רואים הרבה צעירים, ערבים ויהודים, שאין להם בתים, הסחירות בשמיים, לקנות בית זה יקר, לקחת משכנתה זה בעיה. היום אנחנו רואים הזוגות נפרדים ומתגרשים בהר, חלק מהבעיות הם הבעיה הכלכלית. השכונה שלי מאוד יפה, באנשים. מבחינת תשתיות לא, בוודי, משנת 1948 בחיפה לא קם שום דיור, שום שכונה חדשה לערבים, אוקיי? ולא שום שכונה היא מעורבת, יהודים וערבים. חברים, בחיפה זה אותנטיות, זה דו קיום שקיים מ-1948, ויונה יהב לא ירוס את זה, אוקיי? ואף אחד לא ירוס את זה. יחד עם זאת, הגיע הזמן לעשות את האפליה המתקנת. הגיע הזמן, הרחוב הערבי מודע, הצעירים הערבים הם כבר צעירים פתחים, יודעים מה הם רוצים. צעירים שכבר לא ישנים בבית ומחכים לאנשים ברוטשילד או לכל האנשים שיושבים שם, כל הטייקונים בכל מיני מקומות או אנשים בעירייה. אני, מה שמייחד את המאבק שלי, שקודם כל יש לי דרישות מהעירייה, מיונה יהב, ואחרי זה אני מצטרף למאבק של יוקר מחיה, יוקר בנזין וכל הדברים האלה. אני איתם, אני שותף מלא. אז ראינו באמת קצת מהקולות והמסרים שניסו להעביר בתקופה הזאת. ואנחנו, ושוב אני רוצה להגיד שאנחנו לא מתמקדים רק במחאה של 2011, אלא באמת במשהו טיפה יותר רחב מזה. וכל הדוברים והדוברות שלנו שמיד אני אציג אותם, התייחסו בדברים שלהם מכל מיני היבטים לרעיון הזה של מחאה חברתית יהודית ערבית. משותפת. איפה המתחים, איפה החששות בשני הצדדים, ומצד שני, איפה הפוטנציאל ומה הכוח שיכול להיות למחאה כזו. אז נמצאים איתנו היום ארבעה דוברים ודוברות נכבדים ומכובדים. נציג אותם מימין לשמאל. פאדי אל-אוברה מארגון הג'יק, שהיה ממובילי המחאה נגד תוכנית פראוור בנגב. תמי מולד חיו, עיתונאית. אתם יכולים לשמוע אותה כל יום ברדיו קול השלום, נכון? כמעט כל יום, 3 פעמים בשבוע. נידאל עותמן מארגון מוסאווה ומנהל המטה למאבק בגזענות בישראל, ומייסם ג'לג'ולי מקרן אברהם, עמיתתי לצוות. וגם יור נעמת במשולש הדרומי, זה חשוב. תכף תבינו איך זה חשוב בדברים שיהיו לה להגיד. אוקיי, אז אנחנו נפתח עם נידאל ואחריו תמי, ששניהם התייחסו בעצם לשאלה הרחבה שהיא הכותרת של הפאנל שלנו, מזווית המבט הערבית ומזווית המבט היהודית, של אנשים שהם פעילים חברתיים רבי שנים ומאבקים. איפה היתרונות ואיפה הסכנות במחאה יהודית ערבית משותפת? מה יכולים להיות המחירים של זה והתועלות? מתי זה משתלם? זו השאלה הגדולה, כל אחד ייקח את זה לכיוונים שלו או שלה. נידאל, בבקשה. שלום לכולם וכולן. מה שראינו עכשיו, צפינו בו, זה היינו חלק מזה, וצעירים שדיברו גם היו חלק מהצוות והמובילים של המחאה באזור חיפה וקריות, שבעצם גם ליוויתי אותם והייתי חלק מה
לנסות להניע משהו באזור חיפה, ודווקא שם כן הצלחנו ליצור שותפות גם בתוך חיפה, אבל גם יותר רחבה עם הקריות ומאהלים בקריות. בהכנות או בשיחות שהיו לי עם איה גם, לגבי האופציות של בעצם האפשרות של הצלחה של מחאה חברתית כלכלית, והאופציות של הצלחה אם זה מחאה יהודית ערבית, אני אומר, וכאן התשובה היא חד כאילו וחלק, לא תהיה הצלחה ולא הייתה הצלחה, אבל גם לא תהיה הצלחה לשום מחאה בארץ, אם זה מחאה חברתית כלכלית, ואם זה מחאה נגד גזענות, ואם זה, אם היא לא מחאה בשותפות מלאה בין ערבים ויהודים. חד וחלק. לא תהיה, לא יש שום שינוי עמוק, לא יש שום שינוי אמיתי, אם המאבק הזה לא יהיה משותף. אני לא מבין, גם מהניסיון הקצר שלי בחיים, וגם לא מבין, לא מההיסטוריה היותר רחוקה, גם כשמהפכות הובילו אנשים במעמד הביניים, אם זה באירופה או במקומות אחרים, אנחנו כאן לא מדברים על מהפכה בארץ. אנחנו מדברים על מחאה, ניסיון לשנות בתחומים שונים בחיים, אם זה חברתית כלכלית, ואם זה נגד גזענות, ואם זה נגד אי השוויון הקיים בארץ. אני לא חושב שיכול להיות שום שינוי עמוק בארץ אם זה לא מאבק משותף, אבל משותף מההתחלה. ולמה אני אומר מההתחלה? כי המחאה החברתית שהייתה, היא לא הייתה מאבק משותף, והיא לא הצליחה. אני לא יכול להגיד, אני לא רואה ששום הצלחה מלבד לעורר את הנושא, אבל הצלחה אמיתית, עמוקה, שיצרה שינוי אחריה, אני לא מרגיש, לא הרגשתי. אני גם עובד עם זה ביום יום, עם זה במסגרת העבודה שלי, עם זה בחיים שלי. אני לא חושב שהמחאה שהייתה הצליחה לעשות שינוי כלשהו. ולמה? כשמדברים על מאבק משותף ועל דווקא מאבק חברתי-כלכלי, יש את הציבור הערבי שהוא 20%, כמעט 20% מהציבור בארץ. עכשיו, אם ניקח גם את הציבור המזרחי, שהוא 40% מהחברה היהודית, ואם ניקח את האתיופים, ואם ניקח את דוברי הרוסית, אם מחאה חברתית בארץ לא לוקחת את קבוצות הקהל האלו, ערבים, מזרחים, דוברי רוסית, אתיופים, והם לא משולבים, והם לא שותפים במאבק הזה מההתחלה, אין שום סיכוי למאבק כזה להצליח. כי בעצם אם מדברים על 20% של ערבים בארץ, הם מהווים יותר מ-50% מהעניים בארץ. ככה אם מדברים על חברתי כלכלי, אז הראשון זה בעצם עוני. אנשים שחיים מתחת לקו העוני. ואם ערבים מהווים 50% מהאנשים החיים מתחת לקו העוני בארץ, אני לא רואה איך איזה הצלחה למאבק בעוני שיכול בעצם להוביל לשינוי. ולכן אני אומר, המחאה החברתית שהייתה לא עסקה בעוני. היא לא עסקה בעוני. אני מסכים עם חלק מהערכות שהיו לדובר בפאנל הקודם, גם עם נדיה בטח, אבל גם עם הדובר עורך דין בלום, או ללום, עורך דין ללום, איך שהוא תייחס לדברים. אני זוכר עכשיו ועולה בראש שלי מה שהיה בתקופת המחאה. אני הייתי חלק אישית, כאילו, אני הצטרפתי, ניסיתי לגייס אנשים בציבור הערבי. אני זוכר איך שמישהו הוביל בעצם את המחאה החברתית, הוא הדיר גם ערבים, אבל הדיר, כפי שאמרתי, גם אחרים. הדיר בעצם את הפעילים של השכונות, את הנציגים באמת של הפריפריה החברתית. הוא הדיר אותה קבוצה שהוא הובילה, הדירה. ולכן אני זוכר מפגש שהיה לנו באשדוד בתקופת המלחמה, הייתה אז תקופת המלחמה על עזה, אני חושב, באותה תקופה, והיינו באשדוד, רצו לבחור
ועד שמוביל, ממשיך להוביל את המחאה החברתית, קבוצה שתוביל, תמשיך להוביל. והיה שם ניסיון, ויכול להיות שהוא צודק, של נציגי השכונות, נציגי הפריפריה, שרצו להוציא את כל המנהיגות של המחאה החברתית, היו שם בחירות, ויכלו להוציא את כולם מחוץ לקבוצה המנהיגה את המחאה החברתית, ואז לתפוס את זה ולהמשיך שהם יובילו, אותם מזרחים, אותם עניים, אותם אנשים שבאים מהשכונות ומהפריפריה, יובילו את המחאה החברתית. אבל תראו מה שקורה, הדרה מובילה להדרה אחרת. כאילו, הם לא ניתן להם שום מעמד בתוך ההובלה של המחאה החברתית, וכשהם חוו את זה, וגם הערבים אגב, רצו לעשות בחירות ולהדיר את כל מובילי המחאה שהתחילו את המחאה. בעצם רק הנוכחות שלנו שם, הערבים, היינו 12 ערבים שהגענו מכל מיני מקומות, התארגנו והגענו. הצלחנו שם למצוא איזון מסוים ולהגיע לתוצאה שלא מוציאה את כל, חלק מהם כן הוציאו מהמעגל שנבחר בסוף. לא להוציא את כל מי שהובילו את המחאה בהתחלה, וגם להכניס נציגים מהפריפריה, אבל גם הכנסנו שני נציגים ערבים לתוך אחד מהמשולש ואחד מחיפה, להכניס אותם לקבוצה המובילה של המחאה החברתית. וזה היה כמעט בסוף, לקראת הסוף, כשכבר היה ברור שהמאבק הוא לא משותף. ההדרה, הייתה השתתפות של ערבים, אוטובוסים שהגיעו כאן ושם, שהצלחנו לארגן, להביא אותם גם לחיפה, איך שראיתם, אבל מהיישובים השונים, אבל גם לתל אביב. אבל הם היו חלק קטן מאוד, לא משקף בשום אופן, גם בהנהגה וגם בציבור שהשתתף, גם הדוברים שדיברו. ואז בעצם ההדרה הזו של הערבים וגם של אחרים, אני יכול לחתום, אף פעם לא תביא לשינוי עמוק, לשינוי אמיתי, ולכן הערכה שלי שהמחאה שהייתה לא הצליחה. מה שיכול להצליח באמת זה מאבקים משותפים. אם זה מחאה חברתית, ואם זה מחאה ומאבק בגזענות, ואם זה רק יכול רק להצליח אם מצליחים לבנות שותפות. ושותפות היא בנויה גם על הדדיות, בנויה גם על איך שאנחנו תופסים את האחר, את השותף שלנו. וגם ארגונים בתוך החברה האזרחית, וקרנות, אם יש נציגים של קרנות כאן, היחס שלהם אל קבוצות המודרות בחברה הוא גם הדרה איכשהו. כי אם קרנות באמת ואם ארגוני חברה אזרחית רוצים לקדם אג'נדה שוויונית, אג'נדה שהיא של שוויון, אז למה בעצם בתוך הארגונים שלכם אין מספיק ערבים שמשקפים את אותם בתוך הקהילה בכלל? למה בארגונים שחברה האזרחית, היהודים או המשותפים, אין מספיק ערבים? מה, אין מספיק ערבים שיודעים לעשות את התפקיד איך שצריך? אז למה הדרה גם בתוכנו? אנחנו, אותם ארגונים סוכני שינוי חברתי, אותם קרנות שרוצות והמטרות שלהם לשנות את הארץ, המצב בארץ, מדירים אותן קבוצות, את הערבים, את המזרחים ואת הקבוצות האחרות מתוך הצוותים שלהם. מתוך המשאבים שיש להם, עד כמה הם משקיעים באמת בתוך, וכשאנחנו הנתמכים על ידי אותם קרנות דורשים אפליה מתקנת, אז מאיתם אנחנו לא רוצים אפליה מתקנת, לפחות שישקפו את הקבוצות בציבור בתוך הצוותים והארגונים שלהם. מכאן זה יכול באמת ללכת לכיוון שאנחנו עושים את השינוי. אבל אם אנחנו בעצמנו לא עושים את זה, אנחנו לא נצליח לעשות את זה בהיקף היותר רחב. אני בתפקידי מנהל המטה למאבק בגזענות בישראל, וזו קואליציית ארגונים, 38 ארגונים מהחברה האזרחית, מכל הקהילות, נמצאו איתנו ביחד, חלק מהחברים המובילים והחברות המובילים את העשייה שם נמצאים ביניכם כאן, כמה, אחד גם על הבמה כאן. אז אנחנו מנסים להוביל ביחד
עשייה ומאבק נגד גזענות. האסטרטגיה העיקרית שלנו, של המאבק הזה, היא בעצם יצירת סולידריות בין הקבוצות השונות המרכיבות את החברה בישראל והסובלות מהגזענות. אותו דבר לגבי כל מחאה. אני חושב, ואני חושב שגם אם אין הצלחות, כאילו יש הצלחות כאן ושם, קטנות, אבל רק ככה, אני מאמין שרק ככה נצליח לעשות שינוי יותר עמוק בחברה בתוך ישראל, בארץ. כי רק בשותפות כזו, הבנויה על הדדיות, על הכרה והיכרות בסבל גם של האחר, של הקבוצה האחרת, שאני מאמין שאם אני לא אאבק נגד הגזענות, נגד אתיופים ונגד מזרחים ונגד דוברי רוסית והעובדים הזרים ומהגרים, אני לא עושה את התפקיד שלי, לא התפקיד שלי כמנהל המטה, אלא כפלסטיני, אזרח מדינת ישראל שרוצה לאבק בגזענות נגד הציבור הערבי בישראל. אני רוצה אותם איתי, לאבק איתי בגזענות נגד הציבור הערבי, אבל אני לא יכול שלא להיות שם איתם, לאבק נגד הגזענות, נגד אתיופים, נגד מזרחים, נגד דוברי רוסית ונגד כולם. לכן אני חושב המאבק המשותף הוא הכרחי. אנחנו לא יכולים לדבר על הצלחות, ואני חוזר על זה, הצלחות שהן באמת משנות לא רק את בני החברה, שמשנות את החברה מהעומק. הבעיות הן בעיות עומק, בעיות אפליה של 66 שנים כנגד הערבים וכנגד מזרחים וכנגד לא משנים אותם בלוחריות כמסוימת שאנחנו עובדים רק ביחד. אם אנחנו לא מצליחים להיכנס לנקודות הקשות, ואני יודע כשבמחאה החברתית ניסינו והיה לנו קמפיינים בתקופת המחאה החברתית, הקמנו פורום פריפריה של ארגונים ערבים וארגונים מזרחים ואחרים מקריית שמונה והשכונות בתל אביב ומהדרום, שהצלחנו לצאת ביחד להפגין מול משרד שר השיכון בזמנו ולהגיע לשם, גם להפגין בעניין ונגד הריסת הבתים באל-עראקיב, וגם להפגין נגד מצוקת הדיור ולמען פתרונות דיור בדרום תל אביב, אבל להגיע ביחד ובאותה הפגנה שגם ניסה את ביחד את השלטים נגד הרס הבתים באל-עראקיב ובכפרים הלא מוכרים בנגב, אבל גם באותה הפגנה לדבר על מצוקת הדיור במקומות אחרים, זה מה שיכול להוביל. וכשראיתי שאיך מאל-עראקיב אוטובוס שלם מכפר אל-עראקיב בדרום מגיע לדרום תל אביב להביע סולידריות עם המאהלים בדרום תל אביב, זה מה שיכול לגרום לשינוי. אני מסיים בלהגיד מה שאני אומר, זה לא המיינסטרים, זה לא משהו שהוא מקובל בכל החברה הערבית בתוך ישראל. אני, ויש הרבה מאמינים במה שאני אומר בתוך החברה הערבית, אבל יש כאלה שגם תוקפים אותי ותוקפים אחרים על זה שאנחנו חושבים ככה. אני יכול להבין, אגב, אני יכול להבין אותם, כי מה אתם רוצים, כאילו הם אומרים, מה אתם רוצים, אתם עכשיו משווה את הסבל שלנו כערבים לסבל של אותם מזרחים החיים בשכונות העוני בתל אביב, שבעצם תופסים את הבתים שלנו שגורשנו מהם בשנת 48'. אז בעצם זה מצב מורכב, אבל אני אומר שרק אם נצליח, גם אם במפגשים הראשונים אותו איציק או אותו לא זוכר את השמות, אבל שמות שאמרו בואו נדבר על להיאבק בעוני, אבל בואו אל תדברו על כיבוש, לא, בואו נדבר על כיבוש, בואו נדבר על פתרון פוליטי ועל זה, לא העניין שלנו. אני מאמין שבסופו של יום, איה וחברים וחברות, בסופו של יום הדברים מוכרעים שם בכנסת בירושלים ובממשלה. אם אנחנו רוצים לעשות שינוי אמיתי, אנחנו צריכים לשנות שם, ועל מנת לשנות שם אנחנו חייבים לשנות בשטח, ועל מנת לשנות בשטח אנחנו חייבים ליצור מאבק משותף ואמיתי, אחרת שום שינוי לא יהיה ואנחנו נשאר באותו מצב. תודה. תודה רבה לנידל.
בהקשר באמת לנקודה האחרונה של הדברים שלך, אני חושבת שביחס למחאה החברתית של 2011, באמת הסוגיה של ההפרדה בין הנושאים של הכיבוש ושל הפתרון המדיני לבין הנושאים החברתיים-כלכליים, ייתכן מאוד שעבור האזרחים הערבים זו הפרדה הרבה יותר מלאכותית ממה שהיא עבור האזרחים היהודים שהשתתפו במחאה, וזה גם היה עוד איזשהו אלמנט שהוסיף קושי. אבל שמענו מנידה על היתרונות שהוא רואה למאבק משותף ועל ההכרחיות שלו, ונשמע עכשיו גם מתמי איך היא רואה את זה, ומהצצה בנקודות, אני חושבת שתגיד לנו גם למה זה אולי לא כל כך פשוט כמו שזה נשמע. בבקשה, תמי. מן הסתם. אז אני אתחיל ואגיד שיש כמה דברים שאני לחלוטין לא מסכימה איתך נידל, למשל בעובדה שהמחאה נכשלה, אני חושבת שהיא לא נכשלה. אני חושבת אבל שהיא יצרה והיא עירה לפנינו איזושהי נקודה מאוד מעניינת, וזה את הפער של מי זה אנחנו הזה שאתה מדבר עליו. זאת אומרת, אנחנו צריכים ואנחנו צריכים, וכשאנחנו מדברים, אנחנו מדברים על ארגונים. אנחנו מדברים על אנשים שהם פעילים, אנשים שיש להם את המודעות, אנחנו לא מדברים על האנשים שחיים את הבעיות ביום-יום, והולכים לעבודה במקום אחר שהוא לא ארגון לשינוי חברתי או ארגון עם תודעה פוליטית. וזה לא אומר שלאנשים אין תודעה פוליטית, זה רק אומר שהתודעה שלהם היא קצת שונה, ובעיקר הדרך שבה הם מביעים את עצמם היא דרך אחרת ממה שאנחנו מצפים, כי אצלנו זה במידה מסוימת המקצוע שלנו, ההתמקצעות הזו של המחאה מביאה לסיטואציות שבהם אני חושבת שהרבה מהאזרחים הערבים שאני פגשתי, שפלסטינים ישראלים שבחרו שלא לצאת להפגנות, לא עשו את זה כי הם לא הסכימו עם המטרות של המחאה. כי יש הרבה מאוד צעירים פלסטינים ישראלים שגם הם מחפשים לשכור דירה. סטודנט שלומד באוניברסיטה, הוא צריך לגור באיזשהו מקום. והם מאוד רצו להצטרף, אבל היה להם ברור שאם הם מצטרפים, אז זה כאילו שהם מצטרפים למשהו שמוחק חלק מהזהות הלאומית שלהם, ואיך הם בתור פלסטינים ישראלים יכולים להצטרף לאיזושהי מחאה שלא מוזכרים בעניינים כמו אחינו הפלסטינים מעבר לקו. עכשיו שזה נכון דרך אגב, אני בהחלט חושבת שבסוף לא יהיה שינוי חברתי אמיתי אם לא יהיה שינוי כולל. זאת אומרת, אין שלום בלי צדק, אין צדק בלי שלום, זה לא סתם סיסמה, זו עובדה. אנחנו אפילו כלכלית זאת עובדה. אבל בשביל האדם הפשוט, בשביל הסטודנט שרוצה לשכור דירה, הדרישה הזו, כאילו הכל חייב להיות עטוף באיזה מין מעטפת פוליטית מלאה, שלמה, מהודקת, נוצצת, ושהוא חס חלילה לא יסטה ממנה, היא משימה שהיא כמעט בלתי אפשרית. אז אותו סטודנט או סטודנט יגידו, אוקיי, אז זה גדול עלינו. גדול עלינו. אנחנו צריכים לעבוד, אנחנו צריכים לעשות לשכור דירה במחירים המטורפים האלה, לא מתאים לנו. אנחנו רואים את זה גם בסרטון וגם בכלל, הפעילים, בדרך כלל, אלה שמדברים, וזה היה ההבדל, דרך אגב, עם רוטשילד, ולכן גם פעילים בשכונות כל כך התעצבנו עליהם, זה שהפעילים ברוטשילד לא ידעו לדבר מול מצלמות. הם לא ידעו להגיד את הסיסמאות הקבועות הרגילות. הם כל מה שאמרו, זה רצינו לזכור דירה ולא יכולנו. ולאט לאט זה התפתח. לעומת זאת, במעלים, גם בערים הערביות וגם בשכונות, אלה אנשים עם הרבה יותר ניסיון במאבק. והשיח שלהם הרבה יותר משוכלל מבחינת הסאונד בייט הציבורי. ולהם היה נורא חסר המסגרת, שוב, המעטיפה הזאת הייתה חסרה. וזה חלק מהעניין, לדעת שיש את המאבק הפוליטי המהודק שאותו עושים הארגונים הפעילים המקצועיים, ומצד שני אנחנו צריכים גם ללמוד להשאיר מקום לאנשים מהשטח לבוא ולהילחם, כן, רק על שכר דירה. מה קרה? אנשים קשה להם שכר דירה, כרגע לא מעניין אותם מה קורה לאח הפלסטיני שלהם בעזה, או לבן דוד שלהם בחיפה, לצורך העניין, גם בין אם הוא יהודי, בין אם הוא פלסטיני. אנחנו צריכים ללמוד לעשות את ה-letting go הזה, וזה מאוד קשה לנו, כי אנחנו מגיעים מתוך תפיסה מאוד סגורה. שתראו, השיתוף פעולה ובכלל... הפעילים, אני אומרת, הפעילים המקצוענים, לצורך העניין אנחנו, כאילו, לעומת... לעומת האנשים שזה לא מה שהם עושים ביום יום. כי הרי מה הייתה הציפייה? הציפייה הייתה שלא נגיע עוד פעם רק אנחנו הפעילים להפגנות, של הפגנה שעוד 200 אנשים. צריכים לראות 500,000 אנשים ברחובות, נכון? עכשיו 500,000 אנשים ברחובות זה אומר שרוב האנשים שאמורים לצאת לרחובות לא יוצאים אף פעם לרחובות להפגין. אין להם, הם לא יודעים את הדרך הנכונה לכתוב שלט. מה מותר, מה אסור, מה פוליטיקלי קורקט ומה לא. וגם בגדול, מה לעשות? רוב האנשים לא מתעניינים בהכל כל הזמן ולא עוסקים בהכל כל הזמן. וזה בסדר, ואנחנו צריכים לדעת לעשות את השחרור הזה. שיש בכל העניין הזה בכלל של מחאה יהודית-ערבית, מעבר למחסום הזה שאותו
לא מתוך כוונה רע, דווקא מתוך כוונה טובה. הרבה פעמים האנשים שעוסקים בזה ביום יום, שמים איזשהו מחסום כמעט בלתי עביר של או שאתה בעד צדק למען כולם, או שאתה כלום, או שאתה בעד צדק ואז אתה גם בעד שלום, ואז בכלל זה פוליטי, ואם זה פוליטי אז ברור שאנחנו כולנו מבינים שיש לזה גם משמעות מפלגתית, והרבה אנשים עוד לא שם. אז אנחנו שמים איזשהו, מתוך כוונות טובות, אבל שמים איזשהו מחסום בלתי עביר, שלדעתי הוא הרבה יותר חמור דווקא בשביל פלסטינים ישראלים, הרבה יותר חמור, כי הציפייה מהם זה לא רק שתהיה להם תפיסת עולם כוללת לגבי כל הצדק החברתי בישראל, אלא הם גם צריכים להרגיש הזדהות בנושא הלאומי הפלסטיני, שזה שם אותם במקום מאוד מאוד קשה. אבל יש עוד גם המון חסמים שהם, והמון קשיים בדרך שהם קשיים אובייקטיביים. אחד זה קושי של שפה. כשאנשים יוצאים להפגין ביחד, בדרך כלל רצוי שכולם יצעקו ביחד באותה שפה. או לפחות יבינו כולם מה כולם צועקים. זאת אומרת שצועקים, העם רוצה צדק חברתי, צריך שלכולם זה יצא, יתגלגל בקלות מהלשון. עכשיו מה לעשות שיש לא מעט אזרחי ישראל פלסטינים שלא מדברים כמעט עברית. ולחילופין, רוב אזרחי ישראל היהודים לא מדברים בכלל ערבית. וזה מייצר קושי אמיתי כשעומדים ביחד ואמורים לצעוק משהו. לא קיבלנו כדי שמישהו, כי מישהו אמרנו לבוא, אלא קיבלנו כי אנחנו רוצים, אז אנחנו גם רוצים להתחבר לאנשים ליד, זה נורא נורא קשה. גם נורא קשה לייצר כך קבוצות פעולה משותפות. בעיה אחרת זה המחסום הגיאוגרפי, שהוא מתחלק לכמה חלקים. אחד זה יהודים וערבים לא גרים ביחד. אנשים בדרך כלל מפגינים קרוב לבית, קודם כל בגלל שזה נוח. מה לעשות? אנשים מפגינים איפה שנוח. ואנחנו רואים את זה תמיד שמארגנים הפגנות בירושלים, אז אנחנו תמיד יודעים שהפגנות בירושלים, אם תהיה הפגנת ענק, יגיעו 30,000 איש. וזה כשמציעים אוטובוסים מכל הארץ, כי אנשים לא באים לירושלים, נראה להם כמו מעבר להרי החושך. ולתל אביב, למה באים הרבה אנשים? כי באזור המרכז קל להם, וזה ליד הבית שלהם. לא בגלל שמגיעים מכל הארץ, יגיעו אותו מספר אנשים מכל הארץ, יגיעו לתל אביב ויגיעו לירושלים, אבל ההפגנה שם תהיה יותר גדולה. ירושלים גם עיר מאוד מאוד גדולה. אז יש את העניין הזה של צורך בנסיעות שצריך לזכור גם כשאנחנו מדברים על מאבקים שקשורים למשל לאנשים עניים ולצרכים אמיתיים, הם גם עולות הרבה כסף בנסיעות. וצריך לזכור עוד דבר, שבהרבה מהיישובים הערבים פשוט אין תחבורה ציבורית כמו שצריך. אז נניח שהם יצליחו להגיע להפגנה, אבל איך בדיוק הם יחזרו הביתה? ואם הם צריכים נגיד לקחת אוטובוס, לזכור אוטובוס, אז זה הופך את זה להרבה הרבה יותר יקר, ומן הסתם האנשים הולכים להיאבק על לחם ומים וקורת גג, אז אוטובוס להפגנה הם יממנו עכשיו. והעניין של היכרות, זאת אומרת, כדי לארגן קבוצת פעולה, למשל של אמהות חד-הוריות, זה לא מספיק שאני יודעת שלי יש בעיה, שזה לכשעצמו צעד לא קטן, להבין שיש בעיה שהיא לא בגללי, אלא שיש פה בעיה שהיא צריכה פתרון שהוא מחוץ לי. עכשיו, בשביל שיצא מזה איזושהי מחאה, אני צריכה לפגוש עוד אנשים שיש להם עונשים, שיש להם אותה בעיה, ושהגיעו לאותה מסקנה שהבעיה היא לא בהן עצמן, ושאני יכולה לתקשר איתם ואנחנו יכולות ביחד לגבי איזושהי דרך של מה אנחנו דורשות קודם כל, לפני שאנחנו רוצות למחות. מה היינו רוצות שישתנה? מה מקולקל? מה לא בסדר? צריך לתקשר, אבל את התקשורת הזאת עושים בין אנשים שמכירים. כשאנשים לא מכירים אחד את השני, איך הם אמורים בכלל לתקשר ולייצר את אותן קבוצות פעולה. יש את העניין התרבותי-לאומי, דיברתי על זה קודם, אני רק אגיד עוד פעם שזה בעיה נורא קשה. שכל פעיל שיוצא החוצה כדי להפגין, בין אם זה למען זכויות חיות, או למען זכויות, אני לא יודעת מה, אמהות חד-הוריות, או לצורך העניין פגיעה בילדים באיזשהו מקום או מחירי הדירות, אנחנו כולנו מחזיקים איזה מין תיק ענק שהוא קצת יותר מדי כבד, וצריך להבין שזה בסדר וזה מותר. זה טעות כמובן בגדול, זאת אומרת הפתרון כמו שאמרתי הוא הכל, אבל זה בסדר שאנשים עושים את הצעדים וצעדים קטנים, וזה בסדר שגם אנשים אומרים בתוך כל המאבק הגדול הזה לא מתחבר איתכם להכל, מתחברת איתכם רק בדברים מסוימים. מה יש? זה לא ראוי. התיקון הזה, אם יהיו קצת פחות אנשים רעבים, אם יהיו קצת יותר בתים לאנשים, זה לא ראוי? ראוי. לדעתי לפחות. ויש את השוני בבעיות, שהוא שוני שנובע גם מתרבות, גם מגיאוגרפיה וכל השאר. ניקח למשל את הנושא של דיור ציבורי, הזכירו אותו כמה פעמים, או אמהות חד-הוריות. התופעה והבעיות שיש לאמהות חד-הוריות במגזר הפלסטיני הישראלי, הוא אחרות לגמרי, מאשר אלה שיש במגזר היהודי. החל מן העובדה שאת רוב האמהות החד-הוריות במגזר היהודי תמצאו עובדות בעבודות מאוד, מאוד פשוטות, שכר מאוד נמוך, הרבה פעמים גם בשחור, זה לא הרבה פעמים צריך לומר, אבל זה גם קורה, בעיקר עובדות של ניקיון, כי זה מה שהן יכולות כדי לשמור על הזכויות שלהן.
האופציות האלה של עבודה לא קיימות ולא עומדות בפני רוב האימהות החד-הוריות הערביות. קודם כל יש הרבה פחות, הם בוודאי לא ינפנפו ויגידו אני אם חד-הורית ערבייה, זה לא מקובל, זה גם עניין תרבותי של איך זה יתקבל, הילדים וכל השאר. וגם היא לא גרה בעיר, היא לא יכולה עכשיו להתחיל לעבוד איפה שמתחשק לה, זה לא עובד ככה ברוב המקרים. ואז נוצר מצב שלכאורה יש פה קבוצה שמדברים בשם החד-הוריות. לא נכון. רוב הדיון על החד-הוריות הוא לא בשם כל החד-הוריות. הוא על חד-הוריות יהודיות מסוג מאוד מסוים. הוא לא דיון באמת או מאבק על זכויות של חד-הוריות בכלל. מישהו מדבר בשם חד-הוריות פלסטיניות? לא. הכל הזה בכלל לא נשמע. אבל אנחנו שוכחים, כי ברגע שאנחנו שמים כאילו זה מאבק על התקן שאנחנו נפסיק עם פוליטיקת זהויות ונלך על פוליטיקה מעמדית, אז כאילו הכל בסדר. והתשובה היא לא, כי אנחנו חייבים להגיע גם לפתרון, לאיזושהי השלמה פנימית עם עניין של הפוליטיקה של הזהויות והדרישה הבלתי מתפשרת שלנו מאנשים להיות מושלמים. עכשיו, למה בסוף, אני כן מסכימה איתכם דבר אחד, ששינוי אמיתי, טוב, אני מסכימה עם הרבה דברים, אבל זה העיקרי. בסוף, כמו שאמרתי, לא יבוא, וכמו שנידאל אמר, הוא אמר את זה מאוד נכון, לא תהיה באמת מהפכה במובן של שינוי אמיתי בסדרי העולם שבו אנחנו חיים, שינוי חברתי אמיתי, עמוק, יסודי, אם הוא לא יבוא מתוך שיתוף פעולה יהודי, ערבי, נשים, גברים, כל הטבעונים ואוכלי בשר, צורך העניין, שזה היום דרך אגב פער הרבה יותר גדול, רק שתדעו, זה מאוד קשה, כן. אז זהו. אבל שנייה, אני עוד חכה, אני עוד לא שם, אני תכף שם, אל תדאג, אל תדאג. אמרתי את זה קודם על אחד עוד, אבל תכף נגיע, אבל כשלמשל, חלק מהבעיות שעומדות וחלק מהעניין הוא, למה לא תהיה בעצם, לא יהיה פתרון אם לא יהיה שיתוף פעולה? כי אם נסתכל למשל על שוק העבודה, שזו דוגמה מצוינת לראות, מה שנקרא, התפרצת לדלת פתוחה. תראו, סוגיה של שוק העבודה למשל, היא סוגיה שבה אם מישהו חושב שאם אנחנו, הבעיה שלנו היא שאין לנו מקומות עבודה, אז הוא טועה. זה נכון, אין מספיק מקומות עבודה, אבל זאת לא הבעיה. שהשכר מאוד נמוך, אז הוא טועה. כי זה נכון, השכר מאוד נמוך, אבל זאת לא הבעיה. שלא מכבדים את העובדים, שמתייחסים אל עובדים כאל גורמי ייצור, זה נכון, אבל לא זו הבעיה. הבעיה היא שיש פה סוג של, אנחנו חברה שהיא מחולקת, היא כל כך רב תרבותית לצורך העניין, עם כל כך הרבה קבוצות שונות, שהדרך היחידה שכל קבוצה לשרוד היא תוך כדי מלחמה אחת בשנייה. תראו מה קורה היום עם החרדים, רק השבוע. רק השבוע שר בנט, שר הכלכלה, שהוא דרך אגב, כלכלה זה אומר מסחר, תעשייה ותעסוקה באופן מפתיע. אז חוץ מהעובדה שהוא רוצה לבטל לנו את השעות הנוספות ואת הזכויות שלנו בכלל כעובדים, אז אחד הדברים שהודיע להם על האחרונה, שדבר נורא קורה בציבוריות הישראלית, לא נותנים מספיק מקום לחרדים בשירות המדינה. שעובדתית זה נכון. הייצוג של חרדים בשירות המדינה הוא עוד יותר קטן מהייצוג של ערבים בשירות המדינה. היחידים שפחות מהם זה אתיופים. אז עכשיו מה? ייתנו ייצוג הולם לחרדים, ייצוג הולם לערבים, ייצוג הולם לאתיופים. צריך ייצוג הולם ואפליה מתקנת לנשים, נכון? רגע, ומה עם בעלי מוגבלויות? בעלי מוגבלויות מוכרים הם לפחות 5% מהאוכלוסייה, הם פחות מ2% מעובדי שירות המדינה. אז מה? אז גם צריך לתת להם ייצוג הולם, ואז יקומו אחרים שמה לעשות? מסכנים בריאים, לא ערבים, לא חרדים, סתם אנשים ככה. במקרה הזה, טבעונים נגיד, ויגידו סליחה, ואנחנו איפה? לא השארתם מרוב אחוזי אפליה מתקנת, לא השארתם לנו איפה לעבוד. כי זה בדיוק השיטה. כי מתי אפשר לפגוע לכולם, למשל בשעות הנוספות, או בתנאי העבודה בכלל? כשאין כולם. כשיש המון כולמים קטנים כאלה. שזה כל מיני קבוצות בתוך המגזר היהודי, קבוצות בתוך המגזר הערבי, לפעמים הם חותכים אחד את השני, בדרך כלל לא. העניין האחר הוא שכמובן בדרך הזו מושכים את כולם למטה כל הזמן, מייצרים כל הזמן את הרף התחתון הכי נמוך. עוד פעם דוגמה מהשבוע, שבועיים האחרונים, השר שי פירון, שדווקא היה לו כוונה טובה אני חושבת, הוא אמר שהמצב במערכת החינוך הוא כל כך גרוע, אנחנו רואים במבחני פיזה, מבחנים בינלאומיים, שיש חלקים במערכת החינוך הערבים כמובן, שמושכים את הציונים כל כך למטה שחייבים לעשות משהו בעניין, אז הוא בדק את המערכת וראה, שממלכתי דתי יהודי, זאת אומרת מתנחלים כיפה סרוגה, מקבלים 45 מתוקצבות, בין 45 ל-48 שעות שבועיות מתוקצבות לכיתה. ערבים 35. אני אגלה לכם סוד שבחלק מהמקומות גם פחות, כי זה הממוצע. סתם יהודים לא כיפה סרוגה וגם לא ערבים, הם מקבלים 40 שעות שבועיות. אז הוא אומר לא, בואו נעשה סדר בעניין הזה, וגם
מסתבר שאצל ערבים הכיתות ענקיות, וככה אי אפשר ללמוד, יש המון ילדים שלומדים בכיתה, ואצל יהודים באזורים מסוימים לומדים רק 25 ילדים בכיתה. אי אפשר ככה, אז מה נעשה? נכריח את כולם לדחוס הרבה ילדים לכיתה. זאת אומרת, איפה השוויון? השוויון הוא לא בבואו נשפר, נעשה מה שאנחנו קוראים אפליה מתקנת, נשפר איפה שהמצב מקולקל במיוחד, אלא בואו נוריד את הרף לכולם. נוריד את התקרה. את התקרה, לא נרים את הרצפה, נוריד את התקרה ככה, שכולם ילמדו בכיתות צפופות. עכשיו כולם יקבלו רק נגיד 38-39 שעות בשבוע במערכת החינוך שלהם. שבצד אחד, הנה, שוויון. מעולה, לא? אז זהו שלא ממש, כי זה לא סוג השוויון שרצינו, של אנאלפביתים אומללים, עניים ומודרים באופן כללי. אז יש פה, ובזה אני אסיים, יש לנו, שיתוף הפעולה הוא מאוד מאוד מורכב ומסובך, לדעתי הוא אפשרי, ואני אגיד יותר מזה, בשביל שמדינת ישראל, כמדינה שהיא לא כמו זו שמנסים לצייר אותה עכשיו, אלא כמו שהתכוונה להיות, שעומדת על ערכים של צדק, של שוויון חברתי, מדיני, גמור, אתם יודעים, יש שם כזו פסקה נורא יפה במגילת העצמאות, ממש, באמת, פסקה ממש יפה, רוב האנשים לא מכירים אותה, שווה לקרוא אותה, כדי שהיא תהיה כזו, הדרך היחידה היא בעצם להתחיל לדבר על מהי הישראליות, להפסיק לדבר על יהודיות, על פלסטיניות, על מזרחיות, אשכנזיות וכל השאר, אנחנו כמובן עוד לא שם, אנחנו צריכים לברר את זה, אנחנו בדרך לשם, אבל ביום שבו, כשאנחנו נדבר על חד-הוריות, אנחנו נבין שיש סוגים שונים של חד-הוריות, וצרכים שונים של חד-הוריות. ושזה לא חד-הוריות, זה לא תמיד זאת שאני בדיוק רואה מול העיניים, אלא משהו יותר מורכב. ביום שנבין שמאבק או צדק חברתי הוא עניין שאין לו קשר לעניין של זהות לאומית, אתנית, מגדרית וכו', זה יום שבו אנחנו נוכל גם להגיד, אני לפחות אוכל להגיד בגאווה שאני ישראלית, כי זה הפעם היחידה שבה אנחנו באמת נהיה כולנו ישראלים. במובנים רבים מאוד, הדרך היחידה גם לשמור על הדמוקרטיה היא השיטה הזו, אבל זה מחייב אותנו, אנשי הארגונים, להרבה איפוק ולהשאיר הרבה מקום גם להתארגנויות המאוד ספונטניות האלה מהשטח, ולאפשר להם גם להתמקד בנושאים מאוד מאוד ספציפיים, בלי להילחם על עולם כל אזרחיו. לאט לאט גם זה יגיע. תודה רבה לתמי. אז באמת עלתה פה השאלה של פוליטיקת זהויות לעומת פוליטיקה מחברת על בסיס מעמדי ועל בסיס בעיות משותפות. ופוליטיקת זהויות, אגב, גם בתוך, זאת אומרת, גם בתוך הציבור היהודי כשלעצמו, שכאמור אינו מקשה אחת, וכנ"ל בתוך הציבור הערבי, נדע להתייחס לזה קצת בסוף של הדברים שלו. עכשיו גם נידל וגם תמי התייחסו בעצם למחאות שעוסקות בבעיות שהן בעיות משותפות, לאו דווקא עם שורשים דומים, אבל הבעיות עצמן, המצוקות עצמן, הם עם אותן כותרות, תחת אותם נושאים של חינוך ודיור ותעסוקה וכולי. הדובר הבא שלנו, פאדי, התייחס דווקא לזווית קצת אחרת של הדבר הזה, למאבקים של מאבקים ספציפיים של המיעוט הערבי, הפלסטיני וישראל, שהם נוגעים לדבר מאוד מסוים שנמצא עכשיו על סדר היום, במקרה של הניסיון שיש לפאדי בהקשר הזה על תוכנית פראבר, ואיפה המקום של השותפות היהודית-ערבית בתוך הדבר הזה? זאת אומרת, כאשר הציבור הערבי הבדואי בדרום נאבק על עתידו בעצם, על אדמותיו, על איך יראו החיים של הילדים שלו, איפה המקום של הציבור היהודי בתוך הדבר הזה? האם צריך להיות לו מקום? האם הוא צריך לתבוע לו עצמו מקום? או צריך להיות מוזמן? כל מיני שאלות עולות בהקשר הזה, ואליהם פאדי עוד רגע התייחס, ומה היא שם אחריו? אותך אני שומרת לסוף, כי אני סומכת עליך שזה יהיה אופטימי. מה היא שם הולכת לדבר על ה... אבל פאדי, בינתיים אני חשה שזה הולך להיות פחות אופטימי, ואנחנו ניתן לו את זכות הדיבור. בבקשה. תודה, אז ערב טוב. אני אתחיל דווקא מצד אחד אחור לגבי מה שנקרא מחאת הקיץ, מחאה חברתית, ואני מאלה שהחליטו לא לקחת בחלק, ולא ראיתי נכון בכלל שיש מקום לציבור הפלסטיני הערבי במחאה. מהסיבה מאוד פשוטה שחסרים בה כמה גורמים שהדברים הקודמים הקדימו אותם, אבל בעיקר זה להוציא את הרובד הפוליטי ממנה. זאת אומרת, לא לדבר על כיבוש, לדבר על מחיר הקוטג', לא לדבר על כל הגזענות במדינה ועל כל המנגנון הגזעני, אלא לדבר על יוקר המחיה בתל אביב בעיקר.
ואני מאלה, כמו שאמרת, אני יודע, לא שתקפו אותך, אני מאלה שביקרו בעצם את ההשתתפות שלנו כציבור וגם כפעילים בתוך המחאה. ומפה אני אגיע למחאה אחרת שאני לוקח בה חלק, זה המחאה נגד תוכנית הפינוי או עקירה מבית פראוור בייגין, שעוד ממשיכה. למי שלא יודע, אמנם החקיקה נפסקה בכנסת ובייגין כבר מחוץ לתמונה, אבל הדחפורים והבולדוזרים ממשיכים לעשות את שלהם. אתמול הריסות, שלשום הריסות, הבוקר הריסות, וכמעט מדי יום יש הריסות בכפרים בלתי מוכרים בנגב, והמציאות לא השתנתה. ומפה עולה השאלה בעצם מקומו של מאבק ערבי-יהודי בסוגיות שהן נוגעות למיעוט. וחשבת על זה גם אתמול וגם בדרך, של אם יש נוסחה בעצם שקובעת מתי יש שיתוף פעולה ומתי המאבק המשותף יבוא לידי ביטוי. ואחד הדברים שאני חושב עליהם, שמדובר בסוגיה שהיא חברתית נטו, כמו למשל גזענות בין שבטית או פוליגמיה או כל תופעה חברתית אחרת, כנראה שישנה פלטפורמה פחות נוחה ופחות טובה למאבק משותף. אבל כשהמאבק או הסוגיה מקבלת רובד שיש בו רובד אזרחי, כדוגמת מאבק נגד פראוור או רובד של זכות אדם, שם כן זו פלטפורמה שהיא יותר נוחה למאבק משותף, ואני אומר את זה אחרי שכמה שיחות שעשיתי גם בפייסבוק כמו בערב וגם בבוקר עם כל מיני חבר'ה שלקחו חלק, חבר'ה יהודים מאזור המרכז בעיקר, שלקחו חלק פעיל במאבק. כשאני אומר חלק פעיל, זה הרבה יותר מלשתף בהפגנה, אלא להיות חלק בתכנון, להיות חלק מקבוצות העבודה, ואני מביא את צורת ההתארגנות שלנו, כי במסגרת הקמפיין של פראוור לא יעבור, וזה קמפיין שהצעירים הובילו והמשיכים להוביל במסגרת האבק נגד התוכנית, ליד המפלגות וליד ארגוני החברה האזרחית. ושם קלטנו בדיעבד של אי אפשר לדבר עם הרחוב הישראלי בלי לדבר את השפה שלו. אמנם אני מדבר את העברית במבטא אשכנזי, נחמד וסלנג שהוא די טוב, אבל עדיין אפשר להגיע לרחוב הישראלי וגרום לו לרדת לרחוב ולהצטרף למחאה, בלי לגעת בנקודות הכואבות ובלי לשכנע אותו גם רציונלית וגם בצורה שהיא רציונלית. ולכן הקמנו קבוצת עבודה ייחודית לזה, שקראנו את קבוצת רחוב ישראלי, שעיקר הפעילים במן הסתם היו פעילים פלסטינים, רובם אגב מיפו, ואפשר להבין למה, כי בעיקר הם באים לידי למגע ובעצם, ובשבילם החוויה של מאבק משותף היא די שכיחה והיא לא זרה להם. ודרך קבוצת העבודה הזאת התחלנו בעצם לארגן את הפעילות, וגם ברמה של לחדד מסרים ולכתוב מה המסרים שאיתה אנחנו רוצים להגיע לרחוב הישראלי ואיך אפשר להגיע מהמסרים האלה לרחוב הישראלי. והם משווים בין ימי הזעם, יום הזעם הראשון שהיה ב-15 ליולי לעומת יום הזעם השלישי ב-30 לנובמבר, אז הצלחנו להגיע לתקשורת הישראלית הרבה יותר טוב עם המסרים שלנו ועם דוברים שהם משלנו. זאת אומרת, זה לא שנציג מפלגה כזו או אחרת דיבר בשם הצעירים ובשם העם, אלא פעיל מתוך הקמפיין, או בהרבה מקרים פעילים מהכפרים בלתי מוכרים עצמם. זאת אומרת, אנשים שהם הנפגעים הראשונים והעיקריים מתוכנית העקירה. וגם דרך הצורת העבודה הזאת צריכנו גם לארגן חוגי בית. זאת אומרת, אני לא מכיר הרבה חברים תל אביבים, גם לא מכיר הרבה חברים ירושלמים. בחולון, לצערי, אני לא מכיר אף אחד, ואני אשמח שיהיו לי חברים משם, אבל בזכות פעילים שמאזור המרכז, כן צריכנו להגיע לבתים ולארגן חוגי בית ולדבר בעצם על המאבק, ולעורר מודעות סביב התוכנית, וגם איך לרתום אנשים לקחת בה חלק שהוא פעיל. ודוגמה אחרת בעצם כל מה שקשור לסושיאל מדיה. אז כן, הצטרפו לא מעט חבר'ה שהפיקו, כתבו, ניהלו דפים, והכינו הרבה חומרים שאיתם צריכנו להגיע לרחוב הישראלי, מסרים שהם ייחודיים אליו, שאליו הוא יכול להתחבר ולקחת חלק בכל המאבק הזה. אז מה שאני בעצם מנסה להגיד, שבעיני אני חושב שמאבק משותף הוא תלוי סוגיה, הוא תלוי תוכן. וכשהסוגיה היא יותר עם פן אזרחי, אז יותר יהודים ישראלים לוקחים בה חלק, וכשהיא בלי פן אזרחי ממש כבד, או עם פן אזרחי שהוא נוגע ספציפית לאוכלוסייה הפלסטינית בישראל, כדוגמת חוקים הגזעניים שאנחנו רואים בכמה שנים האחרונות, שם המאבק המשותף לוקח פחות חלק לצערי.
לי באופן אישי ברור בעצם מאחר ואני מאמין בחברה משותפת ולא כטייטל, אלא ברמה של, של, של עשייה. אז אני כן מאמין בכוח של מאבק משותף, ואני רואה חשיבות במאבק המשותף, ונשאלת השאלה של איך עושים את זה נכון. זאת אומרת, איך אפשר ללמוד מהחוויה שהייתה עכשיו, לפחות מהחוויה האישית שלי בקמפיין של פרה ולא יעבור, ואיתה לשכלל את האמצעים, ומהקייס סטדי הזה ללמוד בעצם איך אפשר לשכלל את כל המאבקים שלנו, בין אם עם רובד אזרחי כזה או רובד אחר, כשאי אפשר לצערי בשום מצב נתק את, את הפן הלאומי מזה, וזו שאלה שתמיד עלתה, לפחות בקמפיין שלנו של, רגע, אבל במסרים בערבית אנחנו יותר מחדים את המסרים הלאומיים, במסרים באנגלית אנחנו יותר מדברים בשפת זכויות אדם, ובמסרים בעברית אנחנו יותר מדברים מסרים שהם אזרחים. ואין בזה, בעיניים בזה פגם, כי בסך הכל מדובר על, בבוטום ליין זה אותה תוצאה. כי אם חלילה היה קורה והחוק הזה היה עובר בכנסת, בעצם זה לא היה הרבה משנה מה, מה במבחן המציאות, כי המציאות העגומה עדיין ממשיכה להתקיים. אז כדי בעצם לתקוף את, את החוק הזה ולתקוף את החקיקה ולעצור את, את כל ההכירה שנמשכת, נצטרך גם את התנועה ברחוב הפלסטיני בארץ, ונצטרך גם את התנועה במדינות העולם, וצלחנו להוציא אנשים לרחוב ביותר מ-37 מדינות מסביב לעולם, סליחה, ערים, וגם כמובן להוציא אנשים בתל אביב, בבת ים, בכל מיני ערים יהודיות, כי בסופו של דבר, החיים בחלקת האדמה הקטנה הזו, הם נוגעים לכולנו כאחד, וקשה להאמין שאפשר לנתק מאבקים, ואפשר, כמו שכמעט בלתי אפשרי, לנתק סוגיות שאנחנו, שנוגעים בחיים של כולנו. בקצרה. תודה לפאדי, שגם עמד אפילו בזמן, בלי שהייתי צריכה להטריע בפניו. יש לך טיימר, וואו, יש אנשים משוכללים. תודה, אני חושבת שזה מאוד מעניין להבין איך הדברים עובדים גם בשטח, ובאמת המאבק בעניין תוכנית פראוור היה מאבק מוצלח גם ברמת התוצאה, זאת אומרת, החקיקה בסופו של דבר לא התקדמה, והיה לו כל מיני פנים למאבק הזה מבחינת איך שהוא הציג את עצמו פנימה לתוך החברה הפלסטינית, החוצה כלפי החברה היהודית, ובאמת פאדי התייחס לדברים האלה בצורה שהיא בעיניי מרתקת. ודיברנו קודם על העניין של פוליטיקת זהויות ועל חיבורים על בסיס שהוא לא הבסיס הלאומי, על בסיס מעמדי וכולי, ובאמת הסוגיה שמייסם תדבר עליה היום היא העניין המגדרי. זאת אומרת, עד כמה יכולות נשים פלסטיניות, ערביות ונשים יהודיות לייצר ביחד מאבקים בכל מה שקשור למעמד נשים, לשוויון מגדרי, למאבק הפמיניסטי. על פניו זה נדמת כמו פלטפורמה מאוד מאוד טובה, זאת אומרת באמת יש פה משהו שהוא משותף ברמה זהותית שהיא עמוקה, כלומר הזהות המגדרית עבור רוב אנשים שאני מכירה לפחות היא זהות, היא חלק משמעותי בזהות שלהן לא פחות מהזהות הלאומית, ואפשר היה לדמיין שיש פה איזושהי פלטפורמה מאוד טובה. ומה היא שם? תספר לנו האם זה אכן כך או שמה זה קצת יותר מאתגר? תודה רבה לכולם, תודה איה. אני אהיה חריגה פה, לא אתייחס למחאה החברתית, למרות שיש לי המון דברים להגיד על המחאה החברתית ומה שהיה שם. אני רוצה לקחת את הפן של נשים ושל נשיות ושל פמיניזם. אם אני יתחיל עם החזון ועם אופטימיות, אני כן בעד מאבק משותף של נשים ערביות ויהודיות, סביב העניין המגדרי, סביב העניין הנשי. אני חושבת שדרך מאבק משותף אנחנו כנשים יכולות להשיג תוצאות הרבה יותר טובות מאשר שאנחנו מצליחות להשיג עכשיו. אבל לצערי הרב זה לא המציאות בשטח, המציאות היא מאוד דומה למציאות של החברה הישראלית, פשוט אנשים הם חלק מהחברה, אנשים ערביות והיהודים הם חלק מהחברה הישראלית, חברה ישראלית היא מתנהלת כשתי חברות במקביל, חברה יהודית וחברה פלסטינית, וגם תנועות הנשים ועמותות נשים ועמותות פמיניסטיות מתנהגות באיזשהו אופן באותו דבר.
יש מעט מאוד תנועות נשים או תנועות פמיניסטיות שהן יהודיות ערביות במובן של יהודי ערבי. בדרך כלל, אפילו אם ניקח למשל התנועה הנשית הפמיניסטית הכי גדולה, שהיא תנועת נעמת, שהיא בעצם, שאמורה להיות, שמתיימרת להיות תנועה יהודית ערבית, היא בעצם תנועה יהודית יותר מאשר ערבית. אני כשיושבת ראש נעמת, אני נמצאת בתפקיד נבחר. אם אתם לא יודעים, נעמת וההסתדרות, יש כל חברה בהסתדרות, היא בוחרת גם יושבת ראש נעמת במרחב שלה, בבחירות להסתדרות. לא רק יושבת ראש נעמת הארצי, גם במרחב. אז אנחנו גם כנציגות ערביות פלסטיניות נבחרות בתוך נעמת, קשה לנו למצוא את מקומנו, וקשה לנו גם להתחבר לפעמים לדגלים מסוימים שנעמת נוקטת בהם, בעיקר במיוחד הדגל הציוני והציונות והדגל של שיתוף פעולה עם ארגוני נשים ציוניות מנעמת למשל ארצות הברית או נעמת קנדה, שבמפורש מתנות לפעמים מתן תרומות רק לנשים יהודיות ורק למרחבים בחברה היהודית, ואני שואלת אם תנועת נשים שמחפשת שוויון ומרשה לעצמה להתנהל ולקבל את ההכתבות האלה, האם היא באמת שואפת לאחוות נשים ולשוויון בין נשים ערביות ויהודיות. גם הדגלים למשל, לא רק של נעמת בזמנו לפני שני עשורים נתפסה כארגון שבאמת מחפש דו-קיום בין נשים ערביות יהודיות, מפגשים של נשים ערביות ויהודיות. היום זה הפך להיות אאוט לגמרי. אף אחד לא מעניין. זה לא רק נעמת, נעמת היא רק סימפטום, אבל אני מדברת גם על כל התנועה הנשית בישראל. כל המפגשים שהיו בין נשים ערביות יהודיות לאורך כל השנים, אני חושבת שמאז 2000, מאז אירועי אוקטובר בשנת 2000, כבר אין לנו מפגשים כאלה. אם יש, זה מפגשים מעטים מאוד. אפילו ההידברות שהייתה קודם לכן בין תנועות פמיניסטיות ערביות לבין תנועות פמיניסטיות יהודיות כמעט ולא קיימות. מעט מאוד תנועות בשטח שהן עובדות למען נשים ערביות ויהודיות. אחד התנועות היא משפטניות למען צדק חברתי, איתך מעקי. אבל אני חושבת שמה שקורה גם בנושא של המגדרי, הנושא הנשי, הוא מאוד דומה למה שקורה בכל החברה הישראלית כולה. שתי חברות שמתנהלות במקביל, מתנהלות בנפרד. אם אנחנו ניקח את החברה הערבית וקצת מאפיינים על העבודה הנשית והתנועות הנשיות והפמיניסטיות, אז יש לנו שיעור מאוד גבוה של תנועות נשים פמיניסטיות בחברה הערבית, שמתעסקות בכל מיני נושאים, רווחה, בעיקר ארבע נושאים עיקריים, רווחה, זכויות, תרבות ובנאי וחינוך, אבל השאלה עד כמה התנועות הנשיות הערביות מצליחות להביא את הסי שלהם למיינסטרים גם בחברה הערבית ולמיינסטרים גם בחברה היהודית, זו שאולה מאוד גדולה, ואני חושבת שיש פה כישלון שהוא כישלון גדול גם של התנועות הנשיות והפמיניסטיות בחברה הערבית, כי מה שאני מרגישה, וזו הרגשה אישית שלי, שגם בתנועות הפמיניסטיות הערביות נסחפות פעמים רבות לשיח של התנועות הפמיניסטיות היהודיות, ומאמצות סיסמאות ומאמצות דרכי פעולה שהן לא כל כך מתאימות לנשים הערביות, לחברה הערבית ולקונטקסט התרבותי וחברתי של החברה הערבית, וגם לייחודיות של הנשים הערביות. וזה גורם לדעתי שהוא מאוד מאוד חשוב בלמה תנועות פמיניסטיות ונשים ערביות גם נכשלות. אבל אם לענייננו, על חוסר השיתוף פעולה בין ארגוני נשים בחברה הפלסטינית לבין ארגוני נשים בחברה היהודית, אז אני יכולה למנות כמה חסמים שהם חסמים מאוד, שכדאי מאוד לבחון אותם ולדעת מה עושים איתם על מנת ליצור חזון של שותפיות. תחושת הפטרונות של מצד היהודיות. אני דיברתי עם המון פעולות בתנועות נשים, ויש לי חברות שכל הזמן, כשאני מדברת איתן על שיתוף פעולה בין ארגון
ארגון פמיניסטי ערבי לבין ארגון פמיניסטי יהודי, אז תמיד יש את ההתנגדות הזו בטענה וטענה מוצדקת, שאין מנסות להשתלט עלינו, אין מנסות להשתלט על השיח. הערביות טענות כלפי היהודיות, כן. זה נשמע אחרת. לא, ערביות טוענות נגד היהודיות שיש תחושה, של מרגישות תחושה של פטרונות מצד היהודיות, הניסיון להשתלט על השיח, הניסיון להגיד לנו, הערביות, אנחנו יודעות יותר מכן, אתם תשבו בצד, תקבלו את ההכתבים, ואתם רק תהיו כאילו סכנות לעבודה בשטח, ולא ההוגות, ולא אלה שיכולות לבנות את החזון המשותף. וחסם מאוד מרכזי, גם אני חושבת שהוא, בעצם אנחנו פה מדברים על אוכלוסיית הנשים הערביות, שהיא אוכלוסייה שהחברה הישראלית הכללית לא רואה אותה. היא אוכלוסייה שקופה, אוכלוסייה מודרת. אם אנחנו דיברנו על מחאה חברתית ומגזרים, זה המגזר הכי עני, זה המגזר הכי מדוכא, זה מכל המגזרים שדיברנו עליהם. מכל המגזרים. אם אנחנו ניקח השתתפות נשים ערביות בשוק העבודה, זה לא עולה על 24%, למרות שמשרד הממשלה מנסה להגיד לנו שזה עלה ל-28%, אני לא כל כך בטוחה. אפילו נשים ערביות אקדמיות, יש לנו 40% אבטלה בין הנשים הערביות האקדמיות. אנחנו חיות בחברה פטריארכלית, מסורתית, למרות כל הקדמה שאנחנו כביכול מרגישים אותה, אבל בתכלס אני לא חושבת שיש שינוי רב, או שינוי רב לטובה, בוא נגיד, בעניין הזה. ובעצם מי שרוצה להניע מחאה או להניע מאבקים בקרב הנשים הערביות, צריך לדבר על הבעיות האמיתיות שלהן. כשארגונים פמיניסטיים, גם ערבים, מדברים היום על שכר שווה, על השתלבות במוקדי קבלת החלטות במקומות העבודה, על פריצת דרך למקצועות הבלתי נשיים, על אפילו על החלטות האום, החלטת האום 1325. ואני מסתכלת, וכשאני רואה, אומרת, על מה הן מדברות בעצם? כאילו, את מי בכלל מהנשים הערביות בתוך הכפר הערבי, זה מעניין. זאתי שרוצה לצאת לעבוד, ולא מצאת מקום עבודה, כי גיאוגרפית היא מרוחקת כל כך מהרבה מקומות עבודה, ואם היא עובדת אז היא מסתכרת פחות משכר מינימום, והיא צריכה להיאבק כדי להסתכר שכר מינימום, או בכלל לקבל שכר. אם היא עובדת ברשות המקומיות, והיום הרשויות המקומיות בחברה הערבית הן המעסיק הכי גדול של נשים ערביות, בין 70% ל-80% מהמועסקים ברשויות המקומיות הן נשים, ובעצם הן עובדות בדרגים הכי נמוכים ברשות המקומית, שזה עובדות ניקיון, סייעות, עוזרות גננות, ובקושי משתכרות שכר מינימום. והמון פעמים, בהמון יישובים, אפילו את השכר הן לא מקבלות, כי יש בעיות תקציביות בעירייה, והעירייה לא משלמת בזמן משכורת. ונשים שנאבקות על מנת שימצאו מקום עבודה, ובסוף מתחילים, הארגונים הפמיניסטיים מדברים איתם על דברים שהם בשבילן ברומו של עולם. זה כמו מרי אנטואנט שאומרים להן, אין לחם, אז תאכלו עוגה. אני לא אתעלם מכל הנקודה של הסכסוך הערבי היהודי פלסטיני. הסכסוך הזה גם מאוד משפיע על הארגונים ועל שיתופי פעולה בין נשים ערביות לבין יהודיות. ובשנים האחרונות, כשהחברה הישראלית כולה וגם אנשים בתוכה הולכת ימינה ומקצינה ויותר ויותר מדירת החברה הערבית, אז זה גם משליך על הנשים. למרות שהייתה לי תקווה שאנשים יהיו פורצות הדרך, אנשים הם שישנו את המצב הפוליטי, אנשים ירצו לשאוף למדינה יותר צודקת ולמדינה אפילו מבחינת הכיבוש, שילחמו נגד הכיבוש כמו שפעם נשים נלחמו והצליחו באיזשהו אופן להשפיע על החברה הישראלית.
אבל אני בכל זאת, למרות כל הפסימיות שהייתה, אני רוצה, כמו שאיה אמרה, לסיים בנקודות אופטימיות. לא, אני, בגלל האמונה שלי בשיתופי הפעולה ועל המאבקים, המאבקים המשותפים, ואני חושבת שהדברים צומחים מהשטח, אז, ובאמת יש הצלחות נקודתיות במאבקים של נשים, בעיקר בתחום התעסוקה ובעיקר בתחום המאבקים למען תעסוקה הוגנת, למען שכר מינימום, למען, ייצוג נשים עדיין אין כל כך, זה יהיה בקרוב. גם בייצוג נשים אנחנו די פועלים עד עכשיו בשתי חברות מקבילות, נכון? ב-26 לחודש, כן, נפעל לשנות את המצב הזה. אבל במאבקים ובמקה נשים עובדות, שהן המאבקים של הנשים הנמצאות בסולם החברתי הכי נמוך בחברה הישראלית, ועל מנת לשפר את תנאי העבודה שלהן. יש שני מאבקים שאני רוצה להביא אותם לדוגמה, שאני חושבת שהם יכולים באמת להוות נקודת אור בנקודה הזו. זה המאבק של הסייעות, של התארגנות הסייעות הארצית עכשיו, שהן נאבקות, סייעות יהודיות וערביות, סייעות בחינוך, שהן בדרך כלל שייכות לרשויות המקומיות, נאבקות ביחד על מנת לשפר את תנאי התעסוקה שלהן ואת תנאי השכר, וזה מאבק, וכאן העבודה שלנו כארגוני החברה האזרחית, שבעצם כשיש בסיס ושסייעות ערביות ויהודות סבלות אותו סבל, אז פה המקום שלנו כארגונים חברתיים לחבר בין הנשים האלה, וזה בעצם מה ש... וכל הכבוד לעמותת איתך מעכי שבאמת הצליחה לעשות את החיבור הזה בין סייעות ערביות ויהודיות, והן מנהלות את המאבק הזה במשותף היום. ויש עוד דוגמה של מאבק שהוא גם מאבק של נשים, המאבק של מטפלות משפחתונים שהן התארגנו. המטפלות במשפחתונים הם דווקא, זה מאבק משונה קצת, שמבחינה, הן לא שכירות, המטפלות במשפחתונים, הן כאילו עצמאיות, אבל מקבלות את השכר דרך חברות כוח אדם, בוא נגיד, דרך עמותות או ארגונים זכיינים, שאני קוראת להם חברות כוח אדם, כי הם לא נופלים מהם, והן מנהלות מאבק עיקש עבור הזכויות שלהם, ופה הצליחו להתארגן קבוצה אחת של נשים, מטפלות משפחתוניות, ערביות, יהודיות. היהודיות יש ביניהם חרדיות, המון חרדיות, והן התארגנו בכוח לעובדים, וגם מצליחות לנהל מאבק עיקש, והן עדיין נאבקות, עוד לא קיבלו המון זכויות, אבל עצם השיתוף הפעולה, שיש מפגשים משותפים, הן נפגשות למשל בכפר קרע, שזה כפר ערבי וחרדיות ויהודיות, מגיעות מכל קצוות הארץ כדי להשתתף, אז מבחינתי זה נקודות אור קטנות, ואם השטח ידע, ובעזרת הארגונים החברתיים, להצמיח נקודות כאלה בכל מקום, אז לדעתי יש שינוי, ובזה אני מסיימת. תודה רבה. תודה רבה למייסם. אני חושבת שהנקודה האחרונה, באמת הדוגמאות שהבאת בעניין הסייעות והמטפלות במשפחתונים חוזרות קצת, מתחברות גם קצת עם מה שטעמי אמרה בהתחלה, שבאמת אולי ההצלחה של המאבק המשותף יכולה לבוא מהמקומות הנקודתיים, שנאבקים על משהו עכשיו ספציפי שהוא המצוקה המיידית של אנשים או של נשים מסוימות שחולקות את אותה מצוקה מיידית, ולאו דווקא מטפלות עכשיו בכל הסוגיה הפוליטית הרחבה או בכל הבעיות החברתיות והכלכליות של החברה בישראל. אז כמה דברים, בלחשוב על זה, מה גרם בעצם להצלחת הקמפיין ומצלחת המאבק בתוכנית פראוור, קשה לחוץ את זה וזה כמעט בלתי אפשרי, כי במקרה לא ישבתי נוסף לשולחן כשבגין, נתניהו וכל החבר'ה שם נחיצו והחליטו שהם גונזים את התוכנית. אבל ברור שזה השילוב של הכל, זאת אומרת, גם הפעילות ברחוב הפלסטיני, בין אם זה בתוך גבול 67 ומעבר להם, וגם הפעילות ברחוב הישראלי, וזה עשה הדים מאוד מאוד חזקים, וגם הפעילות הבינלאומית, זאת אומרת, נוסף על זה שיצאו מפגינים בהרבה ערים מסביב לעולם,
הצלחנו גם להגיע למקבלי החלטות, לשגרים, עם מכתב משובי הכפרים. זאת אומרת, זה שילוב של גם וגם וגם וגם, שהביא בעצם להד הזה. ובדיעבד, כשאני יושב באוטובוס, ובגדול אנשים לא ידעו מי עומד מאחורי קמפיין, כי רוב הפעילים הם לא אוהבי במות וגם לא יצאו לשם. מי שיצא בסופו של דבר ודיבר על התקשורת, אלה הדוברים של הקמפיין. אז במקרה פשוט יצא לשמוע פעם באוטובוס ופעם בלימודים של אלפי אלפים שמארגנים את הפעילות, והייתי שמח להגיע למספרים כאלה, אבל בתכלס המספרים הם לא מעבר למאה. ומפה אני חושב על זה של אם השותפות הערבית-יהודית במאבק היא משנית או לא, אני לא יודע להגיד בשיא הכנות, אבל מה שכן היא הכרחית. זאת אומרת, לנהל את הקמפיין ספציפית הזה של נגד תוכנית פראוור רק ברובד הלאומי, קשה להאמין, זה היה מוצא עוד אלפים בירדן, במחנות פליטים, בעצם, והרבה אהדה עולמית זה היה נותן לנו, והרבה רוח גבית, להשפיע על החלטה של אצל מקבל, על השיקול אצל מקבל החלטות, אני לא יודע עד כמה זה תופס, ואני פשוט מסתכל על מאבקים אחרים שהם פן לאומי גרדה, ואיזה אפקט הם נתנו בעצם על מקבלי החלטות, ולרוב לא היה. ובעצם אני מסתכל, העניין של החיבור הפלסטינים הוא קשה לחוז את זה. כשאני אמרתי שהשותפות הערבית-יהודית מקבלת פן יותר חזק כשמדובר בסוגיה שהיא אזרחית, זה מקום מאוד טוב להתחיל איתו, שוב, אבל לא בהכרח לעמוד שם. ולא להפסיק את השיתוף פעולה שם. ואני חוזר ואומר, אני מאמין בחברה משותפת ערבית-יהודית וגם במאבק ערבי-יהודי, כשמלכתחילה הכל ברור. ובשונה בעצם ממחאת הקיץ, מה שנקרא, כשהיא הייתה. אני אסיים, רק משפט אחרון. ההפרדה הזאת, כשאנשים בעצם תלונו על זה שהנפנו דגלי פלסטין, ואמרו שהמחאה מקבלת יותר שהמאבק מקבל פן יותר לאומי ופחות אזרחי, זה כבר שאלה ערכית. כי מי שהערך שלו פגום בעצם, ושורא את הצדק באופן חלקי, שהצדק מגיע רק ליהודי שגר ברוטשילד, ולא רואה את הצדק ולא בוחן את הערך הזה באותם משקפיים, לפלסטיני, תושב וואד אל-נעם או תושב אמל-חיראן, זה כבר פגם ערכי אצלו, וזה המבחן. זאת אומרת, אנשים שבכל זאת היה קשה להם לעמוד ליד הדגל, אבל בכל זאת החליטו לקחת חלק במאבק, וכאלה שאמרו, אוקיי, אני איתכם רק ברמת הרגש והאהדה, ומעבר לזה לא. אני לא רואה סיבה למה נשים ערביות או נשים מוחלשות או אנשים מוחלשים בכלל צריכים לייצר בעצמם גם את מקומות העבודה. כולנו אזרחים של מדינה, זה חלק מהתפקיד. המעסיק הגדול ביותר במשק זו המדינה, והתפקיד שלה הוא לדאוג לכולם במידה שווה. וכמו שהיא דואגת לך ולאחרים בצבע המוצא והדת שלך ושלי, ככה היא צריכה לדאוג גם לאחרים, וזה צריך את המאבק שלנו. האנשים, זה באופן מפתיע, דווקא בעלי הפריבילגיה, כמונו לצורך העניין, ואני לא זכורה שאני רואה אותך טוב מכאן, אז אני לא יודעת, אבל אני מניחה שאנחנו חולקים את אותה תפוצה, מה שנראה לי מפה. אני יכול לענות לך. כן, אוקיי. אז אנחנו בעלי הפריבילגיות בחברה הישראלית היום, שנת 2014, לנו אין את הרשות להגיד, אז אנחנו נעזור לאומללים ולמסכנים, אנחנו נבנה להם, הם יבנו לעצמם. אין לנו את הרשות, אלא להפך. לרתום את הפריבילגיות שלנו לטובת האנשים שלא זכרו להם עד עכשיו. ככה אני רואה את זה, ככה אני גם מבינה דמוקרטיה. דמוקרטיה היא קודם כל אחריות. קודם כל אחריות, וכתוצאה מהאחריות באה גם הבחירה. אני לא יודע אם אני אפתיע או אגזים. אני חושב ששותפות יהודית-ערבית יכולה גם בעד המאבק שלי לזכות השיבה לכפר שממנו הוצאו ההורים שלי ב-48. אני מכפר, אני מה שנקרא בלית פנים, ואני חושב שהמאבק שלי לחזור לכפר שלי הוא צריך להיות גם מאבק ערבי יהודי. וכל העניין של הרדיקליזציה שבעצם מישהו דיבר שבעצם חלק מהמובילים או מהפעילים במחאה החברתית הלכו ויצרו להם עוד פעילות וארגונים ונכנסו לארגונים או יצרו עוד ארגונים, ובעצם המחאה החברתית שהייתה ציפייה שתשפיע
לטובה מבחינתנו על תוצאות הבחירות שהיו אחרי, בעצם לא השפיעה לטובה. כי בעצם הרדיקליזציה שעברו אותם פעילים, אותם משתתפי המחאה, החרימו את הבחירות. לא הגיעו להצביע. הרוב, אני חושב, וזה רדיקליזציה בתוך החברה היהודית ובתוך החברה הערבית, בתוך ישראל, היא רק תביא למצב יותר רע, כי אני מאמין שבסוף אנחנו צריכים להשפיע על מי בסוף מקבלים את ההחלטות על, בהקשר לחיים שלנו, המשותפים שלנו בארץ. ואם אנחנו מקצינים, אני אומר את זה גם כערבי פלסטיני בתוך ישראל, אם אנחנו מקצינים והופכים הכל למאבק לאומני, אנחנו לא משרתים את המטרות, את העתיד שלנו בארץ הזו, ולכן צריך לזהר מאוד במצב, בעניין הזה. תודה, ואני אעביר את זה. לא מזמן הייתי בכנס שארגן משרד הכלכלה, והשר בנט עלה על הדוכן, והוצגו שם נתונים אגומים על מצב התעסוקה של ערבים במשק ושל חרדים, וגם על אי הקבלה של פשוט של מעסיקים לקבל ערבים בתוך מועסקים שלו. אז לשר בנט הייתה נוסחת הקסם, חבר'ה תפתחו עסקים קטנים, חבר'ה תתאמצו ושיהיו לכם עסקים קטנים, שזה בעצם מה שאתה, זה הגישה שאתה באת להגיד עכשיו. ואני אומרת עסקים קטנים בסדר, אבל עסק קטן צריך למכור. עסק, כדי שתקים עסק קטן ויצליח, אתה צריך מישהו שיקנה ממך את הדברים שאתה עושה או מוכר. כן. כן, וגם מרוויח בקטן, זה חוץ מזה, אני אומרת אפילו על הקונספציה הזו. וכשהוא אומר, אנחנו לא רק מתלוננים, אנחנו גם עושים ומנסים ללמד את הממשלה איך עושים את זה נכון. ובקרן אברהם היה לנו פרויקט של תעסוקת נשים, שהצלחנו להגיע להשמה של 70% של תעסוקת נשים, כדי ללמד את הממשלה, אבל זה לא התפקיד שלנו, זה התפקיד של הממשלה. התפקיד של הממשלה לדאוג לתעסוקה, התפקיד של הממשלה לדאוג למקומות עבודה. זה לא התפקיד, אנחנו מנסים לעזור, אבל זה, בעצם אם אנחנו הופכים את העבודה שלנו ליצירת מקומות עבודה של נשים, אנחנו מאבדים את המטרות לשמן קמנו. בכל מקרה אנחנו צריכים לסיים, ואני רוצה להגיד תודה לחברי וחברות הפאנל המאוזן היטב מגדרית ולאומית, יש לומר. יצא לנו מוצלח הרכב, ותודה לכם ששמעתם ושאלתם והתעניינתם, וזהו, תודה, להתראות.